אכיפה בררנית, חברה, היא רשע. מעצרו של אלי פלדשטיין והחשודים הנוספים בפרשת הדלפת המסמכים היא רשע, והיא מעלה שאלות מהותיות על תקינות הליכי החקירה במדינת ישראל ושמירת זכויות יסוד של חשודים. היוועצות עם עורכי דין היא הזכות יסודית של כל חשוד, גם של אחרון העבריינים. הגוף היחיד שקיבל זכות לחקור חשודים ללא זכות לעורך דין הוא השבק, כחלק ממלחמתו בטרור והגנה על ביטחונה של מדינת ישראל. האם מי מהעצורים גרוע מראשי ארגוני פשע? האם מי מהעצורים חשוד בהעברת מידע לאויב? ראש ממשלה אולי הוא האויב? איך הגענו למצב שהזכות הבסיסית לעורך דין נמנעת מהעצורים זמן רב כל כך? זכויות אזרח בפרט וזכויות חשודים הן נשמת אפה של כל מדינה דמוקרטית, ורמיסת זכויות אלה היא נחלת משטרים אפלים. לצערי הרב, מערכות האכיפה בישראל, ללא רפורמה משפטית יסודית, מהוות משטר אפל למיליוני אזרחים. ואחרון שזה מעניין אותו, אותם הזכויות של אותם מיליוני אזרחים, זה בג"ץ ומחאת קפלן. נא לסיים. לתקן זאת, זו החובה שלנו. תודה.